הייתי בצבא שקיבלתי ביום מסוים צלצול טלפון אחר הצהריים מהשכנה, מהמושבה הגרמנית בירושלים, שאמרה לי, יורם, אמרתי לה, כן, אורית, מזל טוב, יש לך 2 בנים ובן. ככה התבשרתי שיואב נולד. אני זוכרת אותו כתינוק הוא נולד בעצם כתינוק עם רוח חופשית, ילד שמתעניין בכל, שנחשף לכל, שסקרן, שרוצה להכיר כל דבר, אבל מתקדם בקצב שלו, בדברים שלו. בן יפה נולד על כתף הכרמל, ומברכים הגיעו מכל עבר. גשם טוב ירד, קינאת האל, והחיטה נבטה בשדות השבר. שמש חם זרח ורוח קר נשב, הילד כבר לומד לקרוא בספר. עץ שקט פרח, סיוון תמוז ואב, והתינוק הרך היה לגבר. כשאני חושבת על יואב, אני חושבת על פספוס, אני חושבת על החמצה, אני חושבת על געגועים אינסופיים. אחד הדברים הכי קשים זה ביום-יום, זה אם אני מדברת בנושא של החמצה, זה כמה הוא הפסיד, כמה חסר. וכששואלים אותי כמה בנים יש לך, אז כמובן יש לי 3 בנים. לא מפסיקים לאהוב ילד שאינו חי. הוא ממשיך לחיות איתנו, הוא ממשיך ללוות אותנו. בוקר יום ראשון ליד התחנה, חיכתה איתו עד שתעבור רכבת, בשופר לישון לפני שנרדמה, שורות כחולות הייתה אליו כותבת. ציפורים עוזבות, בערב כבר קריר, יפה בליל שבת חיכתה בשער. סתיו ברחובות, מחר היא בת 20, אך למה לא מלאו 20 לנער? אני חושב שכל דבר שאנחנו עושים, יואב מלווה אותנו בכל דבר. אמנם הוא לא נמצא פיזית, אבל הוא נמצא. הוא נמצא איתך, אבל הוא נמצא ברוחו. אולי יותר מכל בחגים, אתה באמת מרגיש כמה הכיסא ריק, כמה חסר כיסא. ובחג הראשון שסידרנו פה, אני חושב שבשנה הראשונה עוד היינו פה, ואם היה חסר מישהו, אז חוץ מיואב כמובן, אז זה דווקא היה לי טוב, כי אז לא רק הוא חסר. ציפורים עוזבות, בערב כבר קרים, יפה בליל שבת חיכתה בשער. סתיו ברחובות, מחר היא בת 20, אך למה לא מלאו 20 לנער? בא השלב שהיינו צריכים להיפרד ממנו, והכל מנוהל מסביב, וכולם אוחזים בך, וכולם מטפלים בך, וכולם עוטפים אותך, וקצינות הנפגעים מלטפות אותך, ואנשים מסביב איתך מחבקים אותך, ובעצם כל מה שאתה רוצה זה אני זוכרת שהגענו הנה הביתה, הדבר הראשון שעשיתי זה עליתי במדרגות, ונכנסתי לחדר של יואב, ונכנסתי למיטה שלו, ועטפתי את עצמי בשמיכה, ונשקפתי שם, ולא רציתי לראות אף אחד, ולא רציתי אף אחד, ופשוט רציתי להיעלם. תקופה ארוכה חיכיתי ביום שישי שהדלת בבית תיפתח. חיכיתי, והשעות חלפו, והדלת לא נפתחה. בן יפה נולד על כתף הכרמל, ומברכים הגיעו מכל עבר. גשם טוב ירד, קינאת האל, והחיטה נבטה בשדות השבר.